שלום לכם, שבע בערב, הרעיון היומי, האורח שלנו היום, מוטי מנדלסון, צלם, חוקר ימי, כתב חי פה, שלום. שלום אמיר, ערב טוב. ונדבר על נמל המפרץ, שנפתח לאחרונה, רבים חוששים ממנו, אז לפחות מבחינת בעלי החיים במים פה באזור, יש בשורות טובות. כן, בוודאי, עליי לציין שעוד לפני שתכננו בכלל את הנמל, והערכת שובר הגלים בכלל של, הנמל כבר הוריד את רמת הזיהום במפרץ חיפה, ועכשיו עם הבנייה של הנמל הסיני, בכלל אנחנו חסמנו, לא יודע, באחוזים, את כל הזיהום שנכנס במים המתוקנים של הקישון, וזה גרם לפריצה משמעותית במספר... זה במסגרת העבודות לבניית הנמל. לא, במסגרת הבנייה והערכת השובר גלים, כן. זה פשוט חסם את הכניסה כן. של הקישון לתוך הים. אז בוא נראה כרגלנו כמה תמונות שצילמת. כן. בבקשה. הנה, מה פה אנחנו טוב, רואים? טוב, פה אנחנו רואים את הביצות הטבעיות של מי התהום שעלו למעלה ויצרו ביצות טבעיות, זאת אומרת בריכות חורף טבעיות, כי המים פה הם גבוהים באקוויפר. ואנחנו רואים את הנמל הסיני, את הנמל שאנחנו קוראים נמל המפרץ או הנמל הסיני, שהוא למעשה העריך את, הוא העריך את השובר הקיים, והוא לא נותן... וחסם את הכניסה של מים וליחוכים ודברים אחרים. ודאי שכן, ודאי. זיהומים אחרים, בבקשה. ופה אנחנו רואים את הנוצנית. כן. פלא, וראה איזה פלא. זה אצלנו, כאן באזור. כן, אצלנו במפרץ חיפה, סלעים, ועליהם חיים. מה זה נוצנית? נוצנית זה סוג של הידרטים, זה מסור, זה איכשהו אפשר לומר שזה שייך קצת למדוזות, כי הצריבה היא קשה. כן. אבל זה צמח, זה חיה יפה. אבל יפה, וזו? זה נכון. זו תמונה של סרטן שניזון משיירים של מדוזה, ואני לא אומר את המדוזות, כי המדוזות קיימות אצלנו. אלא מה? הסרטנים האלה, לא ראיתי אותם שנים, והיום פתאום יש יצור נוסף שאוכל את הסרטנים למה? כי לפני הקמת שובר הגלים, למה הם לא יכלו לחיות? זיהום. בגלל הזיהום. בוודאי. הזיהום הלך, הם חזרו. אוקיי. לטובה. או, כאן אנחנו רואים את הביישן המתחפר שחי בעומקים של 30 מטר, והוא לא ראיתי אותו שנים, ופתאום חזר. אותו חזר. הגירה חיובית לחיפה. יצור יפהפה, יפהפה, מוזר, דומה לחייזר. כן. כן, אבל... מי זה? מה זה? זה ביישן מתחפר. אה, אותו דבר. אותו דבר, אבל זה מבט קדמי, אפשר לראות שיש לו פנים אולי מפחידות, אבל סך הכל הוא יצור מאוד מאוד חברותי, חברותי, כן? הוא לא עושה כלום. וזו ביצה של... אחד מסוגי הבתאים שיש לנו בארץ, מהבתאים, משפחה של הקרישים, וזה צולם, למעשה זה במפרץ חיפה. כן. איפה? באחד הברזלים של שובר הגלים. לא יומן. זאת אומרת, שאם אנחנו חוששים אי פעם שזה יעשה לנו רע, בואו נחפש את הדברים הטובים, כי יש דברים טובים. אוקיי, יש לנו עוד? הנה. אוקיי, ופה אנחנו רואים את גרזינון הכוכים, שכן, מה לעשות, גם במפרץ חיפה הוא קיים, יצור שפלש מים סוף, אבל אפשר לראות את הצלילות של המים. כן. ואני אומר את האמת, מים נקיים, נפלאים, יש פה המון בעלי חיים שנכנסו, וזה כיף לראות את זה. אוקיי. מוטי מנדלסון, השכלנו, נהננו, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. אנחנו סיימנו, להתראות במהדורה הבאה.